אני רוצה לאבא. ובשנייה אחת הכל מתהפך. פשוט הכל מתהפך. מהקצה אחד לקצה השני, העולם חרב עליך. אתה במקום הכי נמוך שיכול להיות, אתה מרגיש שפשוט איבדת הכל. אני יודעת שיש לי את הילדים ואני מלאת הודעה עליהם, אבל עופר באמת היה הכל בשבילי. והוא היה הכל בשביל הילדים. כשהוא היה נכנס הביתה בסביבות שעה 6 בערב, היית רואה איך הם רצים אליו. איתן עדיין זחל, כשהוא נהרג הוא היה בן 11 חודשים. הם פשוט היו רצים אליו, ואיתן זחל אליו עם ברק בעיניים. וכשהוא היה נכנס גם לא היה ברק בעיניים, הייתה שם אהבה מטורפת, אהבת אמת טהורה. הם עושים צחוקים כזה כבנים, ומשתוללים, ומתחרפנים, ואני כל הזמן כזה, תיזהר. ואתה רואה את החוסר של עופר בחיים שלהם. ואורי מדבר את זה כל יום. אורי שואל איפה אבא שלי. אורי מדבר על הדברים. אורי מבקש כל יום לצפות במלך האריות. וזאת הדרך שלו להרגיש בעצם חיבור למשהו, ולנסות להבין איכשהו את המוות של אבא שלו, כי אני אומרת לו, אבא מת, הוא לא יחזור יותר. המחבל חדר למוצב, עופר וצביקה נפלו כשניסו לחסלו. לא עברה בו שנייה, כאילו החשש של מה יקרה לו ומה איתו, כאילו ישר יצא החוצה לעזור למי שבחוץ. הוא הקריב את עצמו למען החבר'ה שהיו בתוך הפילבוקס. וגם סוף את המדינה. אם לא היה אותם בפילבוקס, המחבל היה מגיע ליישוב. הוא בחר שנייה לשים את עצמו בצד ולרוץ קדימה, ובעצם לשמור על החבר'ה שאיתו, שעוד לא מבינים בכלל מה קורה, לצאת החוצה ולהגן, לעשות מה שצריך. עופר באופן עקבי תמיד הגיע למילואים, אם זה צו 8, צו רגיל, אימון, הוא לא החסיר שום דבר, גם כאשר העניינים בבית מאוד לחצו, זאת אומרת שיש לו אישה, 2 ילדים מאוד קטנים. ב7 באוקטובר אורי היה בן פחות משנה, ודנה הייתה בהיריון מתקדם, ועופר עזב הכל והלך להתייצב לצו 8 למילואים. כעבור מעל 200 ימי מילואים, כבר בסבב השלישי, עופר נפל בתקרית בתייסיר, והשאיר את דנה עם 2 תינוקות בני 2, ואיתן היה בן פחות משנה. זה לא פשוט לגדל ילד, זה לא פשוט לגדל תינוק, זה בטח לא פשוט לגדל 2 צמודים. ולגדל את שניהם בסיטואציה שנכפתה על דנה, ש2 יתומים, שאבא שלהם הלך למילואים ונפל כדי להגן עלינו. המעט שאנחנו יכולים לעשות, זה לעזור לה בהתמודדות היומיומית הזאת. זה לתת את התמיכה, את ההגנה, את הביטחון הכלכלי. אנחנו בתור החברים התגייסנו כדי לעזור לדנה, להראות להם שהם לא לבד. להוקיר תודה לעופר על הבחירה שהוא בחר בנו והקריב את חייו למעננו ולמען המדינה. ובאמת לתת גב כלכלי למשפחה שלו, להקל עליהם בשנים הקרובות עם כל ההתמודדות, עם כל האבל, לפחות מה שאנחנו יכולים. ועכשיו זה הזמן שלנו, זה האחריות שלנו, להחזיר להם ולהראות שהם לא לבד. Giving Dana and the children the change for a safe future.